חיכיתי לעתיד, לירון היקרה. שנתיים חיכיתי לרגע הזה כמעט, ועכשיו הוא אוטוטו מגיע. יהיה לנו רק אושר ואושר, ו... זהו. מה יהיה היום היום? יהיה היום, קצת צו. אני אוהבת אותך, אני פשוט אוהבת אותך, ואני כל כך שמחה שאנחנו מתחתנים היום. מה מאחלת לך? אני מאחלת לנו שנמשיך כמו שאנחנו היום. שאחרי כל מה שאמר עלינו, חזרנו ואנחנו מתחתנים היום. ושזה רק יגדל, אהבה, הכיף, האושר, נצליח בלימודים, שעבור עליי בקלות. מה יהיה היום בערב? היום בערב יהיה כיף. למה כיף? יהיה המון כיף, זה יעבור, שמחת לך שתשבור את הכל בספאם ראשונה. זהו. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Journey to the sea, darling, so